I didn't need this. I had a very nice, easy life. This is something I didn't need, and a lot of you people don't need either, but we love our country, and we have to take care of our country. We have to save our country. חשבתי לעצמי, בשתי הזדמנויות שאלתי את עצמי, מה בשם כל השמות אני עושה פה? יאללה, ויתרתי על משרד ענק, מנהלת תיקים מצוינים, לתפארת עריכת הדין. לא חסר לי שום דבר, ברוך השם, פרנסה זה הכל משמיים כמובן, אבל פונקציה של עבודה. מה אני עושה פה? פעמיים זה פגש אותי. פעם אחת זה פגש אותי שחיות טרף קפצו אליי בתוך ועדת חוקה, לתוך הסטרילי כמו חיות אדם. כתבתי לאבא שלי, אבא, מה אני עושה פה? בשם כל השמות. חצי דקה התעשרתי ואמרתי, טוב מאוד שאני פה, טוב מאוד שאני פה. עם ישראל זקוק לי. I didn't need this. I didn't need this. I had a very nice life. I had a very nice life, but you know what? אז נתתם לי קריאת השכמה, יופי יופי של קריאת השכמה, שאני כאן כי יש לי מטרה אחת. אני נבחרתי וקיבלתי כוח מהבוחרים שלי, וקיבלתי כוח להיטיב עם עם ישראל.